איך אני כותב מערכת המשוואות? היא פשוטה מאוד. שומעים את עצמנו, נכון? V1 זה ידוע, אלא נעלמים. ברוב שאני לא משתמש בזה, אני מתבלבל. I1 זה לא יכול, זה I2, צודקים. לא, רגע, אמרנו כלאיים, גאונים. I1, לא יודעים מה זה נראה. I1 זה V2. ו-I2 זה V1. תראו, מרוב שאני באמת לא משתמש בשיטה הזאת, אפילו אני מתבלבל. הכל בין אתם רואים שפה זה הנעלמים שלי, זה ערך כניסה וערך יציאה, אוקיי? והנעלמים, והידוע לי, זה המתח כניסה וזרם יציאה. הפוך, צריך לתקן כאן בניסוח. שהנעלמים, לא רוצה. יופי. לזה קוראים מטריצת מקדמי H, אוקיי? זה, אין לי שם מיוחד, זה וקטור נעלמים. בגלל זה קוראים לזה כלאיים, כי זה ערבוב של כניסה ויציאה, וזה... גם זה אין שם. לא צריך לתת את זה בשם, וקטור, אין לי שם מיוחד, לא, יש למטריצה הזאת, זה פה זה מטריצת A, בסדר? אבל לשני אלה, בשיטות הקודמות זה ראינו, מתח, זרם, פה אין לי משהו אחד, זה הנה, זה כלאיים, זה ערבוב, בסדר? כמובן שאפשר לכתוב את זה גם בצורה של מערכת משוואות, אם אני עושה את הכפל H1, סוגי מפנינים? כל הדברים האלה? זה לא מגיע מסנים, זה גם להיות סגרים, הנה, עכשיו אני אראה לכם דוגמא. לא, ה-H וה-Z, ה-ADC. זה לא סוגי מסנים, זה צורת ניתוח. אם אתה רוצה לנתח את המסנן שלך בצורה של עקבה, או אתה רוצה לנתח אותו בצורה של מתירות, זה כאילו אחד חלקי Z, או בצורה של ABCD, או H פרמטר. אתה תחליט, מה זה אני אחליט? תלוי מה מחובר לך. אם מחוברים בטור, תעשה ב-Z. מחובר מקביל, תעשה ב-Y. מחובר בקסקדה, ABCD. מחובר עם מקורות מתח פנימיים, זה מגברים, אוקיי? אז אני אשתמש ב-H פרמטר. הנה, תכף אני אכתוב את שקט רבותיי. שיטה זו נפוצה, בניתוח מגבירים כגון טרנזיסטורים בתצורת AC. ואז נעשה לתפים. יש לי את הטרנזיסטור המפורסם שלמדתם. אני יכול לעשות גם לפט, זה לא בעיה, אוקיי? זה קולקטור, זה בסיס, סליחה, זה קולקטור.